שלום וברוכים הבאים לפטריוטים, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, מה שלומכם? תודה שבאתם, זה לא מובן מאליו בינינו, ותראו מי התקבצו ובאו במיוחד בשבילכם, מתן פלג! איזה יום היסטורי, איזה יום היסטורי, מה נשמע? באמת מרגש, מרגש. כן, יפה, סוף סוף פה עושים שלום עם ערבים, שלום אמיתי. הם רוצים שלום, אנחנו רוצים שלום, בואו אלינו, נבוא אליכם, אהלן וסהלן. שלום, תמורת שלום. יפה מאוד, מה קורה, הכל בסדר? בסדר, כן, תמיד אתה שואל ואני אומר לך, תשמע, דברים רציניים, אפשר להיות שעננים. הפעם אני קצת מרשה לעצמי להיות שמח. יפה, יישר כוח. מורי יעקב! טוב, טוב. מה קורה? מרגש. מה קורה? איזה משחק מילים. איזה דבר מרהיב. לבד חשבת על זה? ואנחנו נקראים מצחוק. כן, מה הולך? בני הצעיר התחילו היום ישיבה תיכונית. באמת? מה זה היום? לא מתחילים מחר? הם התחילו יום קודם. למה? כי זריזין מקדימים לרוקן את הקן שלי. יפה מאוד, איזה יופי. כן, דבר נעים. יישר כוח, ישיבה. איזה תלמידי חכמים יוצאים פה מהאולפן, שיהיה בהצלחה. יהודה שלזינגר, רבותיי! יהודה שלזינגר, מה קורה, מה הולך? ברוך השם, הכל בסדר, כל מיני עושים שלום. נהנה, חגגת, מה? זקי פה היום... בדיוק, אנחנו בריאיונים, אחרי הרבה זמן שלא היינו ביחד, אתה לא מבין ככה, אנחנו מתרגשים. באמת? רגע, זקי, מיד אני מגיע אליך. בוא, נתתי לימני כרגע לדבר, בוא, תשתדל לא להפריע, בסדר? אני לא חרדי פה, אמרנו בסוף. אתה על החרדי, הזמן, בין הזמנים, בין הזמנים, זה מזמן. ומדינת השמאלני והעמוקה והעמוקה, חתיך השמאל, אורי זקי! אני רק רוצה רגע אחד שכולנו, הייתי אומר לעמוד, אבל אז נצא מהפריים. כן. אתם יודעים שאנחנו יושבים פה, אם מגיש הימין מספר אחת לפי סקר של דיירקט פה, אז לא יודע, כבר דיברו פה על זה. דיברו על זה, דיברו על הנושא. באמת? לא, אני לא יודע. אז אני, לא יודע אם דיברו על זה, בפטריוטים דיברו על זה? השתדלתי לא להדד את זה, כן. אז אני מהדד את זה, סקר של דיירקט פולס. לא להדד את זה. עבר את ריקלין, עבר את סגל, עבר את סגל, עבר מי שאתה לא רוצה. מספר אחת, זהו. יפה, יישר כוח, יישר כוח. רבותיי, יום היסטורי, שלום עם האמירויות, בעזרת השם עם עוד מדינות, עם הסעודים, טסו מעל סעודיה, מטוס, עניינים, אל תשאלו מה קרה היום. אם זה בסדר מבחינתכם, וזה בסדר מבחינתכם, אז בואו נתחיל. ממש ממש מרגש, יום היסטורי, אין ספק לנחות כאן באיחוד האמירויות, לראות את קבלת הפנים החמה של כל נציגים מהממשל כאן, מקבלים את פנינו ואת פניהם של בכירים בממשלה, בכירים בממשל האמריקני, וגם אתה יודע, לטוס מעל סעודיה בפעם הראשונה, יש בזה משהו מאוד מאוד מרגש, לראות את המטוס של אל על, מכריז, את הקברניט של אלאל מכריז שאנחנו כרגע טסים מעל סעודיה, יש בזה משהו כל כך כל כך כל כך מרגש. האנשים מסביבנו כל כך חמים, כל כך מסבירי פנים, 100 אנשים במלון, 100 אנשים שעוצרים אותנו בלובי, מדברים, אתם ישראל, איזה כיף לראות אתכם, תגיעו לכאן יותר, ממש ממש כיף. טוב, אז כמו שאמרנו, שלום תמורת שלום, יש באמת אווירה טובה, החמוצים אגב חמוצים, זה פתאום לא, זה לא שלום, זה נורמליזציה, וברבין התחיל ב-48, קפצנו שם במיתלה כבר, וזה לא משהו, ולא גירשו יהודים מבתיהם, אז זה חמוצים וממשיכים. כן, בבקשה. אבל הכי חמוצים זה האיראנים, וזה בעצם המשחק הכי, הכי משמעותי שיש פה. אתה לוקח אותנו למהות, מה יהיה? זה טוב ככה או ככה, הנה, הורידנו, אבל נחזור לזה, באמת, זה מדהים. כלומר, מבחינת האיראנים זה כיבוש, כיבוש של איחוד האמירויות, שזה מול איראן, ערב הסעודית, זה ברית חזקה מאוד ומבטיחה מאוד נגד המפלצת הזאת של הרשע, וזה הדבר הגדול פה. כן, חוץ מהדיבידנד הכלכלי שהולכים לעשות פה, שתקשיבו, יש שם אנשים עם הרבה מאוד כסף שרוצים להשקיע בישראל. לא שאנחנו חושבים על כסף, אתה יודע, אנחנו לא יהודים, אנחנו לא... כבר מתחיל, זהו, זה דבר מאוד. פתאום, אתה כסף לא מעניין קודם כל, נתחיל בזה, כן. לא, ביבי תותח, בואו, מה אפשר להגיד יותר מזה? בואו נסכם את העניין. ביבי תותח על, כאילו, לעשות שלום, באמת, כאילו, ציניות והכל. אירוע מגה היסטורי, אנחנו חיים בדור שבו נעשה שלום עם איחוד האמירויות, היום טיסה, אתה תופס את... הדלקתי טלוויזיה בצהריים, אמרתי, לא נתפס, בן שבת, החמוד הזה ירד מהמטוס. דיבר ערבית שם. עם הכיפה. דיבר ערבית. ומקבלים אותו שם מלא חבר'ה בקפיות והכל. אתה אומר, מה אני רואה פה עכשיו? כן, לא. זה לא שלא היה שלום עם המצרים ועם הירדנים. 26 שנה, 25 שנה. והיה, אל תשכח שהיו פנטזיות גם עם הפלסטינים. אבל אנחנו 25 שנה בלי.
ושלום עם איחוד האמירויות, שזה יפתח פה פתח מדהים. שמעו, זה דבר מדהים, באמת. מה עוד אפשר להוסיף על הדבר הזה? מה שאפשר להוסיף על הדבר הזה זה השתתפות בצערם של משפחת זנדברג זקי, כי החבר אבו מאזן וכל הרשות הפלסטינית קצת בדיכאון היום. עצוב. בסך הכל אנחנו דופקים אותם. מה זה קשור למשפחת זנדברג זקי? ומה הקשר? את רוצה שנתחיל עכשיו לדבר? ונשתתף את צערו של אבשלום קור, שכתוצאה מהשלום הזה, הוא דווקא שמח. אין סיפוח. והוא בטח היה מאוד שמח. למה אתה מערב משפחה? במשפחה. הוא דווקא שמח. אוקיי, לאן הגענו? אין משפחות פה, לא מערבים משפחות. אנחנו נערבב, עוד מעט הייתם על מרידו, ואז באמת נערבב משפחות. אביעד גליקמן היה לו רעיון, והוא אמר, לא, אבל באמת, אל תערבו את משפחתי. אבל באמת, מי שעצוב היום, ואני רוצה מכאן לשלוח תנחומים לאבו מאזן, שחרבנו לו, חרבנו את שארית הפלטה. אם זה היה הפוך והייתם עושים סיפוח, אז הייתם אומרים גם חרבנו, לא חרבנו. גם, הסיפוח לא היה מחרב. אתם פשוט אומרים אמן אחרי כל דבר שביבי עושה, שזה מאוד מרשים. לא, אנחנו לא אומרים אמן. וגם אתה שמח, אמרת שגם אתה מרוצה מהסכם. אני עד עכשיו לא קיבלתי את זכות הדיבור. אתה תכף תקבל את זכות הדיבור. אני רוצה להקדים את זה, באמת לומר שחרבנו, אתה דיברת על חמוצים משמאל, אז החמוץ העיקרי פה זה אבו מאזן, בגלל שאם יש מישהו שלא סובל את אבו מאזן יותר מאיתנו, זה החבר'ה באיחוד האמירויות. והצלחנו לעקוף את אבו מאזן, וזה הישג בפני עצמו. אני חושב שהטיסה היום לאבו דאבי טיסה בהחלט חשובה מאוד, וזה בהחלט... תגיד ביבי תותח, בחייה. מגיע לביבי כל הכבוד על ההישג של הסכם השלום. אני כבר אמרתי את זה, לא אמרתי תותח. לא צריך להגזיר, תותח. תותח זה לא מחמאה. למה קורא צריך מלחמה? תגיד מלך. ביבי, עלי זית. תגיד מלך. יונה, שמאלן, מחזיר שטחים. תגיד מלך, מלך. זה בקרוב, שאני צריך להישבע אמונים בממלכה החדשה של ביבי הראשון. נתניהו עומד, נתניהו הראשון. תן לו לדבר. זה בהחלט הסכם חשוב מאוד, היסטורי. אני, עם כל הכבוד, זה לא באותה רמה של מצרים, כי מצרים זה הדבר ששינה לחלוטין את מעמדה של מדינת ישראל. חשוב, גם ירדן יותר חשוב. יחד עם זאת, זה מאוד מאוד חשוב, ואין ספק שפתיחת ישראל למזרח התיכון זה דבר שהוא היסטורי וחשוב. הנושא של הפלסטינים, אני לא כואב את כאבו של אבו מאזן. אבו מאזן בשביל את הדייסה שהוא אוכל אותה כרגע. הכאב שלנו על הנושא הפלסטיני הוא לא צריך להיות בגלל הפלסטינים, אלא בגלל מדינת ישראל. אי פתרון של הסכסוך הישראלי-פלסטיני, המשך הכיבוש של העם הפלסטיני והשלטון שלנו בהם, הוא סוף החזון הציוני, ולכן... לא, אני רוצה שנראה את חתן השמחה. הנביא החדש, לפני 25 שנה, הוא כתב שכשיהיו פה 8-10 מיליון אנשים, אז יהיה אפשר, וישראל תהיה חזקה ומעצמה, אפשר יהיה לעשות שלום עם הערבים בלי לעשות ויתורים שיסכנו את מדינת ישראל. את זה אמר בנימין נתניהו. הראשון לשמו. הראשון, בנימין בן צילה, והיום הוא חגג בצדק את הניצחון שלו. בואו נראה. זהו יום היסטורי, יום שמח לכל אזרחי ישראל, יום של ניצחון, דוקטרינת שלום תמורת שלום. אני שוחחתי היום, לפני כמה דקות, עם חברי המשלחת שלנו לאבו דאבי, והנחייתי ראש המשלחת מאיר בן שבת הזמין את המשלחת של איחוד האמירויות לישראל. אני יכול להגיד לכם שאנחנו נקבל אותם עם שטיח אדום, כמו שהם קיבלו אותנו. יש דיון עם מדינות נוספות, אני מצפה שיהיו לנו גם הסכמים נוספים. תראו, היתרון הוא שבאמת טראמפ לחוץ על ההסכמים האלה לפני הבחירות, כי זה הישג מדיני שלו, ברוך השם. ולכן יש סיכוי שמדינות נוספות, הם רוצים גם את הסעודים, לפי מה שאני מבין. לא רק הוא, גם מדינות ערב מאוד מודאגות מהבחירות בארצות הברית. צריך להבין שהדמוקרטים נתפסים כפרו-שיעים. ואם השיעים, כן, עוד הפעם יקבלו את התמיכה מהמפלגה הדמוקרטית כמו עם אובמה, אז יהיה לנו עוד פעם בעיה. עכשיו, ערבים, סונים, מדברים עם היהודים כשאין עם מי לדבר בארצות הברית. לכן דיברנו יפי עם המצרים בתקופת אובמה. וזה מה שקורה עכשיו. כולם מיישרים שורות, כל הכוכבים מתחילים להסתדר לקראת הבאות. ושוב, באמת, החמוצים ביותר פה אבל זה באמת, זה האיראנים. ברמה הגיאופוליטית, זה מטורף. בוא אני מסכים איתך לחלוטין, אגב, זה שאיראן, זה מכה לאיראן. גם הפרהסיה, וזה בהחלט גם כן נותן מעמד לישראל, גם במקומות שעוד לא עושים את הדברים האלה, כולל לבנון בעיניי, דבר מאוד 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 חשוב. שוב, הנושא האסטרטגי, ולכן עם סעודיה, אני לא מאמין שיהיה, כי בסוף סעודיה אחת משתי המדינות המובילות במזרח התיכון, לא יכולה להרשות לעצמה בלי הסכם עם הפלסטינים שיהיה מקובל גם על הפלסטינים, גם מחויבים. זה גברתם גם על האמירויות. הם מחויבים. אני לא אמרתי כזה דבר, שוב, אני רוצה, בגלל הציונות שלי, אני רוצה לפתור את הסכסוך הישראלי פלסטיני. לא, אני מדבר, על הקונספציה שהייתה שאי אפשר לפתור את להגיע לשלום עם הערבים. האמירויות עצמן, סליחה, החלקתי, בלי, השם ישמור ויציל.
בלי לפתור את הבעיה הפלסטינית. כיוון שאני עצמי ביקרתי בקטר, אגב, עם האמיר הקודם, שהיה פה הרבה יותר פרו-ישראלי מאשר הנוכחי, ביקרתי שם, והיו שם ישראלים איתי, וראיתי שהדבר שם... היו, האמירויות לא היו כאלה עוינות, לא האמירויות ולא המפרץ הפרסי, לא היו כאלה עוינים לישראל. זה לא היה ככה אף פעם. סעודיה זה סיפור אחר, לא מאמין שזה... בוא נשמע את קושנר שדיבר היום ביום החגיגי הזה, בבקשה. While this is a historic flight, we hope that this will start an even more historic journey for the Middle East and beyond. I prayed yesterday at the wall that Muslims and Arabs from throughout the world will be watching this flight, recognizing that we are all children of God and that the future does not have to be predetermined by the past. היעד שלנו הוא להשיג תוכנית עבודה משותפת לקידום היחסים במגוון רחב מאוד של תחומים. תיירות, תעופה, חדשנות, מדע, טכנולוגיה, בריאות, כלכלה ועוד נושאים רבים אחרים. אגב, קושנר נראה שם כמו ילד בר מצווה, כאילו. הוא לא סתם הלך לכותל אתמול, אני חושב. כן, בצדק. זה היה שיפור. בצדק, זו תפירה במידה רבה של קושנר. צריך להגיד את זה גם כן. כלומר, כל הסיפור הזה הרי... לא, אמרתי שהוא נראה צעיר פשוט, זה מה שהתכוונתי. לא חגג, לא שהוא... דעתי הוא ב-36 אם אני לא טועה, או משהו כזה, כלומר, הוא נראה ילד. הוא באמת צעיר. אני באותו גיל, תראה לאיפה הגעתי. אני הייתי מלחינה את מילותיו. בוא, לפה לפטריוטים הוא לא הגיע, תרגיע. זה נכון. בסדר, אבל אני רוצה לעצור אתכם פה, לפני שאנחנו, אין לנו עוד הרבה זמן, ויש לנו עוד פרסומות על הראש וכל מיני דברים, ותוכנית שלמה. תקשיבו, הכי חמוצים אבל, שמענו, האיראנים, אבו מאזן, בן כספית, פלסטינים, וכל מיני כאלה. אתם חייבים לראות את הקטע הבא, אתם חייבים, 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 תראו. לא זה, לא זה, אני רוצה את הוידאו, אני רוצה את הוידאו. זאת רבית איך בארץ, שלום תמורת פיוק. למה אף אחד לא מתרגש מטיסת הבכורה לאמירויות? מישהו מתרגש מטיסת הבכורה לאבו דאבי, יום לפני פתיחת הלימודים, טוב, נו, בסדר, הבנו. היא חיה בבועה שבה אף אחד לא מתרגש. למה אף אחד לא מתרגש? כולם מתרגשים סביבה. אגב, נועה לנדאו, הכתבת שלהם, המדינית שלהם, בטיסה הזאת, ומאוד מתרגשת וצילמה את הכרטיס. טוב, אז עכשיו יש לנו את זה, בסדר, בואו נראה. בואו נראה, בבקשה. או בעניין הזה. אמנון, אני רוצה לשאול אותך משהו שהוא באמת במסגרת האירוע היוצא דופן הזה. למה זה לא באמת מצליח לרגש משום מה? לפנתיאון. איזה כפיל במשפט, כל העסק, הכל, איך זה לא מצליח... זה לא מרגש אותך? תראה, אני אגיד את הדבר הבא, לא, אני אגיד את הדבר הבא, אין פה את אותה תחושה, וזה צריך להגיד. אפילו הוא לא אותה תחושה. אין פה את התחושה של 78 של קמפ דיוויד, ואפילו לא את ההסכם עם... כן, פה מנופים עם ילדים קטנים מהבית שלהם. מכיוון שלא היה לנו מלחמה, זה לא שאתה עכשיו, אתה יודע, מול איזה הפסיק מצור, תחושה קשה או משהו כזה. אין פה דבר פוליטי לדעתך על ביבי וכל הלבאס את ביבי? אני לא יודע, בגין היה יותר סנו, וזה היה מיד אחרי המהפך, בגין היה הרבה יותר סנו מנתניהו, ומפה הייתה אז הרבה יותר חזקה. אני לא חושב שזה רק זה, אני חושב באופן אמיתי, זה דבר מאוד חשוב, אבל הוא לא בקנה מידה כזה שמשנה את החיים שלנו. אבל הקטע יפה, לא? אפשר להגיד שהקטע חמוד. אגב, הוא מתחרה בך, בן עמי, שם ראית, הוא גם גבוה ב... בסקר של דרג פולס, אבל לא אצל הימין, בכללי. אפשר הערה? אני חושב שההשוואה שלך לבגין היא לא נכונה, כי בגין ביצע את התפיסה של השמאל כמו אריק שרון, ולכן הוא מסנו, הפך לאהוב ולמאותרג. אני רוצה להשתנקר. הוא ממש לא היה מאותרג. הוא כבר מדבר על מהות. וזה לא תפיסה של השמאל. נתניהו מדבר על מהות. זה דוקטרינת בגין. בגין היה הראשון שעשה את זה. אבל בגין מסר שטחים. בגין מסר שטחים, זו דוקטרינת, חלק מדוקטרינת בגין. אבל זאת הבעיה שהוא לא מוסר שטחים, אתה מבין? זאת הבעיה. מכיוון שבגין מסר הרבה יותר ממה שוועידת מפלגת העבודה הסכימה למסור למצרים. נכון. בגין עקף את השמאל. נכון, ולכן הוא היה מנהיג היסטורי. זה לא משמאל, זה לא של שמאל ימין. זאת הטעות שלכם. זה לא שמאל ימין. לעצור הכל. שלום זה לא עניין. לעצור הכל. שתי זינגרות. לא צריך לעצור, אפשר להמשיך. לא, לא להמשיך. לא, אל תמשיכו, כי אתם מדברים על המהות וחפרתם, ופה יש סיפור מדהים ומקסים של עודד בן עמי ואמנון אברמוביץ'. סיפור של רגש. כן, זה חמוציות כאילו בקטע של... אין אפילו, לא יודע, אין לך תאר את הדבר הזה. זה נפלא, זה מקסים, זה נפלא, זה מחמיר לב, כי הם מבינים ש...
יהודה, אנשים היום בערב, זאת שיחת ארוחת הערב שלהם היום, הטיסה הזאת לאבו דאבי, ביום שזה נחתם, אתה משווה את זה למה שהיה? ברור, ברור, אז מה זה באמת? תקשיב, אנשים נכנסים לנטפליקס. אתה חושב שהשיח הזה הוא נורמלי בשש בערב? אני חושב שזה אירוע חשוב מאוד, היסטורי, אבל יש בזה משהו שזה לא סוחב את הארץ. אני חושב שביום הקשה הזה אנחנו צריכים להזכיר שאמנון אברמוביץ' אמר לפני 20 שנה שביבי נתניהו יגמור כהערת שוליים בהיסטוריה. שהוא יורד בהערת שוליים. יפה. פרשנות מדלדלת. טוב, בסדר, יש שלום. אנחנו, ראיתי אגב שבדרך שמעתי חדשות 12 באוטו, והיה דיווח, מה שנקרא סטנדאפ של אוהד חמו, וכתבה של אוהד חמו, עוברים הלאה, ממשיכים. לא, אני לא מאמין. לא עשו מסיבה באולפן. אין מסיבה, אברמוביץ' נעלם. לא פתחו, זה מראה לך אבל את העוצמה של התקשורת המרכזית. אם הם מחליטים שזה לא מעניין, זה לא מעניין, כמו הממד החמישי, זה לא מעניין, אפשר לטטא את זה. ויש פה שלום, עושים פה שלום. תקשיבו, כשצילמו את הסרט הנפלא והמונומנטלי סקס בעיר הגדולה 2, בנטפליקס של כולנו. אסור להגיד פה העיר הגדולה. אוקיי. אז לא היה מדור בתקשורת הכללית, לא עלינו, שלא ישתפך על זה שהלוואי שיום יבוא ונוכל ללכת לאבו דאבי, שם הסט של הסרט. אבל פתאום כשאפשר, זה לא מעניין אף אחד. אוקיי. טוב, יאללה, חברים, בואו נצא להפסקת פרסומות, נמשיך אחרי זה. צ'או, ביי, להתראות, אוהב. טוב, אחרי שחגגנו ושמחנו ועלזנו וצהלנו, יש קורונה, יש לימודים מחר, יש ערים אדומות, יש רמזור, יש גמזו. בואו נראה. באדום אין מצב שיהיה בית ספר שאין בו מקרה מאומת. אין מצב. אז היה. אוקיי, רבותיי, תקשיבו, אני לא מבין מה רוצים מגמזו. נראה לכם הגיוני שבערים אדומות פותחים בתי ספר? אני לא מבין מה הקטע פה, עם כל הכבוד לגלן שרוצה לפתוח. תגיד, אתם השתגעתם? יש פה מחלה, אל תפתחו בערים אדומות. אני כבר לא אומר על הכתומות, צהובות וזה. היום דיברתי עם בר אבש ברדיו, הוא אמר, הוא היה פותח רק בערים ירוקות, רק עד כיתה ד' ורק בקפסולות. ופה פותחים הכל על הבא בעלה, כאילו, אני לא מבין, האמת אני מתפלא על נתניהו, מי רוצה להתחיל? לא, אני חושב שאתה צודק ב-100%, אני חושב שהדרך לנצח את המחלה הזאת, לנצח, להעביר את זה, כי ראיתי שם יחד ננצח, היה שם איזו סיסמה פוליטית כזאת. הדרך היא לתקוף את זה נקודתית, והתוכנית שלו של ערים האדומות, יש בה הרבה מאוד היגיון. אבל אם אתה מתעלם מנה, נגיד מינוס בתי ספר, אתה דופק את כל התוכנית. אני חושב שבהחלט צריך להקשיב לו, אני חושב שזה יהיה הפקרות. עכשיו, מכיוון שאתה מגיש מספר אחת בימין, אני מקווה שבקבינט הקורונה מקשיבים למה שאומרים כרגע בפטריוטים בערוץ 20, מפה קריאה, כן, תקשיבו לגמזו, מיניתם אותו, תנו לו גיבוי. יש לי שתי סוגיות שמטרידות איתי בעניין הזה. קודם כל, יש פה בעיה בכלל עקרונית בעניין הזה של השילוב של הפוליטיקאים בתוך ההחלטה. הבאתם את גמזו, זה האיש, הוא צריך להחליט. רוצים להשפיע עליו קצת פוליטי, החרדים לא. החרדים אומרים, תשמע, הוא לא מבין אותנו. בסדר, שימו יועץ חרדי לגמזו. רק הוא צריך להחליט. כאילו, איך זה בכלל מגיע לפוליטיקאים שצריכים אחר כך להחליט? לא, רק הוא, הנה, אני אומר לך, לא הפקידים לגמרי, רק הם. לא, אבל הבאת אותו, הבאת אותו. תן לו גיבוי. זה איש המקצוע. גם מה הוא אומר? מה האינטרס? ברזל. זה כל מה שצריך להיות, ולכן ינון צודק. ודבר שני, שימו לב איך נעלם פה, הרי מי זה הערים האדומות? ערבים וחרדים. נכון, שימו לב איך בערים החרדיות, מה קרה לבני ברק בסיבוב הראשון? כל יום נפתחה שם מהדורות, נפתחו המהדורות, לייבים משם, ערים ערביות, דממה, שקט, ערים אדומיות. זה מזכיר לי קצת את הצעיר מהצפון. שזה כאילו תופעת הצעיר מהצפון. יש פה גם בעיה פוליטית לפרויקט. לא שאני חושב שהם אשמים או משהו כזה, זה אורח חייהם, זה בוא, גם המסיבות והחפלות, אבל עזוב, למה כאילו... חג הקורבן, הייתה הפקרות בנושא הקורבן. לכן אני אומר, זה לא... לא, הם לא שומרים על הכללים, זה מה שגם זומר. הם עושים חתונות, הם עושים חפלות. הם עשו בגל הראשון, הם שמרו יפה מאוד, ובאמת הייתה שם תחלואה יותר נמוכה, חג הקורבן... לאן זה נעלם? חברים שלי באמסטרדם סיימו את שנת הלימודים כמו אצלנו ב-30 ביוני. ב-30 ביוני הם קיבלו איגרת שאומרת מה יהיו הנהלים ב-1 בספטמבר. גם אצלנו יכלו לעשות את זה ולא התארגנו מראש. לאורך כל הקורונה הזאת אף אחד לא התארגן מראש. אגב, חוץ מבנט, לכן זרקו אותו. אין שום אישיות... לכן זרקו אותו אחרי שהוא כבר עשה... אגב, בנט מתהפך היום על ביבי, ראית, שמעתם? ירון אברהם הזה. כן, זה סתם, הכל לא משנה, כן.
גם גלנט מוכיח לנו מה שאנחנו כבר יודעים, שכל גנרל שסיים את הצבא ומגיע לפוליטיקה עושה שטויות. נתניהו נכנע ללחצים כשהוא פתח את הסגר מוקדם מדי, עכשיו נכנע ללחצים גלנט שפותח מוקדם מדי. אם להורים יש שכל שלא ישלחו את הילדים שלהם עד אחרי החגים. אני רציתי להגיד, אבל כבר גנבה לי את המשפט, כן, בן אדם שנכנס לצבא בגיל 18, לא משנה כמה הוא גיבור ישראל, הוא לא יכול לצאת ולנהל את מערכת החינוך של מדינת ישראל. יש לו עוד הרבה הרבה לעבור לפני כן. זאת מערכת כל כך מורכבת, עם ועדי הורים ואנשים מקצועיים שזה החיים שלהם. והוא לא, זה לא יוצר ביטחון, אתה צריך להיות כל כך קשוב. וזאת הבעיה, אני לא חושב שהוא יוצר חינוך טוב, אני מצטער מאוד. וכן, והקריאה פה באמת צריכה להיות להקשיב לפרויקטור. כן, גלנט מתנהל לא נכון ולא טוב. לא רוצה זה, אבל בסוף אתה יודע, בן אדם היה כל חייו בצבא, אני לא יודע מה הקשר שלו לחינוך. סליחה שאני אומר. בתור שר שיכון הוא היה שלאגר בו. לא, יש לו דווקא רקורד יפה עם בית מאוד גדול. דוגמה אישית. דווקא שם אתה יכול אבל טיפה להיות יותר כוחני, כי האנשים מסביבך, לא, אבל אתם הולכים אבל לגלנט, הסיפור זה לא אבל הפוליטיקאים, זה כל פעם שאנחנו אומרים, הסלבס חוגגים, ערבים עושים חפלות, חרדים עם סדיגורה שם באיזה, ובסוף אנחנו אומרים ביבי אשם, השרים אשם. חבר'ה, תתחילו לשמור על ההוראות. לא, קודם כל יש מנהיג לאומה. מה לעשות? קודם כל יש מנהיג לאומה. בסדר, אבל אתה לא יכול לעשות בסיפה של אייל גולן כל סוף שבוע עם מלא מלא אנשים. אתה לא יכול לעשות. רגע, אבל מה קשור לזה לבין לפתוח כיתות לימוד בערב? לא, דיברנו על גלנט. גלנט לא אשם בהכל. אגב, רק כשאנחנו זוכרים ועוברים הלאה. בנט מתהפך היום על ביבי, אומר שהוא לא מזה, לא מתעסק, אין לו עניינים בקורונה, חוץ מזה, כל מיני, מי שרוצה להתייחס לעניינים. אני לא קראתי עדיין את הספר, ראיתי, אבל שדפנה ליאל צייצה, שנפתלי בנט לא מזכיר כמעט נתניהו בספר שלו, אולי שלוש פעמים, הכל על ברסי, כמובן, על כביכול על הפקידות, ולא על האיש הפוליטי, מה שמראה לי שבנט עדיין לא הבשיל לקום לעשות את המעשה האידיפלי. שבנט יתהפך על ביבי. אם בנט רוצה להתהפך על ביבי, שיעשה את זה לפני הבחירות, ולא שהוא מחוץ לקואליציה. רבותיי, רבותיי, בנט נגד נתניהו, ראשו של נתניהו לא בקורונה, אלא רק בצרכיו האישיים, עסוק בענייניו המשפטיים. אבל זה עוד התבטאות אחת, הוא כבר גם בספר וגם בכל הרעיונות האחרונים שלו, בקודים פוליטיים, הוא התהפך עליו כבר מזמן. נזף באיילת. לא, נו באמת, זה שלום. אבל זה נראה לך נכון ביום של חגיגות, על שלום עם האמירויות וחגיגות כאלה להתהפך עליו, זה נראה לך נכון פוליטית? קפץ לו הבנט, כן? וזה גם מה שאנחנו מכירים מנפתלי בנט, שזה קופץ לו מדי פעם. פה הביקורת לא יכולה להיות עניינית. הביקורת על נתניהו בגלל הקורונה לא עניינית? אגב, כשר ביטחון הייתי מאוד מרוצה ממנו, כשר חינוך, לא. אבל פה בעניין הזה אי אפשר לבוא ולטעון שנתניהו אכפת לא רק מהמשפט, כי עובדה שהוא עושה פה שלום עם האמירויות, ועושה דברים מאוד רציניים. אז זה לא עניינית. זה דווקא עוזר לו למשפט. אוקיי, רבותיי, ברשותכם, בואו נמשיך הלאה. פרסלבר עם רוקדים, חוגגים, רבנו, ברוך השם, הכל טוב, שמחה וססון וזה, הגיעו למעל בבלפור. קצת, בוא נגיד, לחפות על הפדיחה שהם עשו בזה שהם הגיעו שם למחאה של הבלפוריה שם, של השמאל, השם ישמור ויציל. לא הבנת. אבל לא, מה לא הבנת? מה לא הבנת? לא הבנת. לא הבנת. אם לא נדבר על שמירת העיניים, שנחשנו כנראה שמירת העיניים. זה מה שהפריע לי. הם עצמו עיניים בדבקות. שם המתרטלות, זה לא פה... זה היה מתרטלים. מה יש להם לעשות במחאה? טוב, בקיצור, חבר'ה, אומן, יש לי כבר חבר באומן, הוא נמצא שם עכשיו עד ראש השנה, והם זה... לא הבנתי את כל העניין. שלזינגר, תעדכן אותנו. נוסעים לאומן, לא נוסעים לאומן. קודם כל, אוקראינה עצרה את הכניסה, והיא מתחילה לשלוח, אז הגיעו לשם כבר 2,000 איש, וגם הם יהיו פצצה מתקתקת בסופו של דבר. עם כל הצער שבדבר, עם כל האהבה הענקית שיש לחסידי ברסלב, ועם כל זה שנכון, גם בהפגנות זה, זה הולך להיות, תקשיבו, אני הייתי באומן. יש שם גם במקוואות וגם בציון. אתם מתארים לכם... ובשינה. זה, אתם... לא, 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 אבל אני דיברתי עם חסיד ברסלב, הוא אומר שזה הולך להיות אחרת. די, נו, בוא, אתה מכיר חסיד ברסלב שיגיע לאומן ולא ייגע בקבר? שלא ייגע בציון? לא, אז יהיה תור, יעמדו בתור, וכל פעם וכל אחד יהיה לו שנייה להגיד, וכל אחד שיגיע יגיד את תיקון הכללי. ולא, והיגע. בוא, נו, אתם לא יודעים, זה כאילו, זה שכונה אחוקית באומן. יש לך
אין לך ארוחות, אתה לא בא עם ארוחות, אתה יושב, בואו, זה 50 מי שלא מכירים אחד את השני. בואו, יחזרו משם באמת עם, עם ברדה קורונה ענק. אני כן מבין את הטענה של למה הם ואנחנו לא, אבל אתה לא... אמא שלי הייתה אומרת, ואם כל החברים שלך היו קופצים מהגג? ברור שהייתי קופץ, כי אני רוצה להיות עם החבר'ה, ואני ממש מקנה בברסלבים האלה שיש להם בסך הכל עיקרון מקודש אחד. הם לא כמו הציונות הדתית, שאתה לא יכול להחזיק ראש מרוב עקרונות ועקרונות ועקרונות. כל מה שהם רוצים זה לצאת לאומן, אז במוצאי שבת הם יוצאים וצועקים ונוהים אחר ליבם כדי לצאת לאומן. איך שהם צורכים, נתניהו ממנה לזה פרויקטור, אלקין יכין להם מתווה, תוך כמה ימים נותנים להם את מבוקשם, אז הם כבר מפגינים עכשיו בצד של ביבי. איזה כיף להיות ברסלבר, אין לך הרבה, לא צריך להתאמץ כדי להגשים את מבוקשך. הלוואי והייתי ברסלבית. לא, אני חושב שאני מכבד מאוד את ההוואים שלהם להגיע ל... באמת אני מכבד את זה, באמת, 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 כי שמעתי שהיה קצת בזלזול בזה. וואלה, זה חוויה דתית, עלייה לרגל בכלל, זה דבר שהוא מאוד מאוד חזק. יחד עם זאת, אני חושב שאנחנו צריכים בכלל, כל נושא של קורונה, להתייחס אליו רציונלית. רציונלית יש הבדל אדיר בין מקומות סגורים. יש לי פער, אני חושב בעניין הזה, כשאתה מדבר על רציונליות. וברסלב. בסדר, לא, אני לא מדבר על החוויה שלהם. אבל אני אומר, צריך מתוך כבוד אליהם. בוא ניקח אותם לשולחנות עגולים. מתוך כבוד אליהם. ונשב ונדבר. ונרקוד על השולחנות העגולים האלה. ההידבקות בקורונה היא קורית בחללים סגורים, כשיש סיטואציות של הוצאת שירה וקול ודברים כאלה. באומן זה מסוכן, נקודה. פתאום נוצרה אווירה של הקדמת הבחירות, פתאום גיליתי פנים אחרות של שאול מרידור, שחבר לשורשים שלו, לשורשי המשפחה, לשמאל הקיצוני, לקו האנטי נתניהו, ששונא את ראש הממשלה ורוצה לפגוע בו ולהפיל את הליכוד. ואז מרידור התחיל בהתבטאויות פומביות, בכנס הרצליה, בתדרוכים, בהדלפות, במגעים שידענו עליהם, הוא חבר לאופוזיציה כדי לפגוע בממשלה, לנסות להפיל אותה ולפגוע בה לקראת הבחירות. הדבר הזה לא דבר שהייתי מוכן להסכים לו, ולכן ברגע שנקבע שאין בחירות, אני נפגשתי אתמול עם היועץ המשפטי לממשלה והודעתי לו שאני מתכוון לפתוח במהלך לפיתוריו של שאול מרידור. הגיע מכתב התפטרות חפוז, מבועל ופוליטי עם שקרים בוטים. מישהו פה בא לשלוט, מישהו בא למשול. כל הזמן בוכים שהימין לא שולט, לא מושל. הנה, אני חייב להגיד לכם, אני מתרשם מישראל כץ, אני לא אמרתי את זה בעבר, והנה אני, מה שהוא עושה, הוא עכשיו נוגע בפנסיות התקציביות ובמגזר הציבורי, הוא בולדוזר, הוא לא מוותר לפקידים, הוא לא ממצמץ. מה נגיד חזקי? כן, הוא גם לא עושה, סוף סוף. הוא גם לא עושה תקציב, דבר ששר האוצר אמור לעשות. למה בילה אינטרסים של נתניהו? רק מילה על מה שהוא אמר, המורשת המשפחתית של מרידור, רק רוצה להזכיר, אליהו מרידור, ממפקדי האצ"ל, פיקד על ירושלים, חבר כנסת מטעם חירות וממקימיה, דן מרידור, האיש הכי קרוב למנחם בגין, וליצחק שמיר, זו המורשת המשפחתית. זו המורשת המשפחתית לעומת ישראל קאץ. אני לא בטוח שהיה צריך להכניס פה את המשפחה. כמו שאתה לא אהבת שהכניסו לך מקודם את המשפחה. הוא הכניס. לא, אז אני מסכים איתך. אז אני מסכים איתך. לא, זה מגוחך. באמת, משפחת מרידור ממקימי תנועת החירות והליכוד. לא, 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 עזוב, עזוב, מרידור כבר מזמן לא שם. מרידור כבר לא שם מזמן. נגד נתניהו זה נכון, כמו שגם שמיר היה. חבר שלכם מדבר. כמו שבני בגין נגד זה. לכן הדבר הזה לא רלוונטי. שאול מרידור הוא לא הקאפ-אופטי שלי גם מבחינה כלכלית. אני לא מתלהב יותר מדי מהדוקטרינות של נערי האוצר. יחד עם זאת, מסע הצייט שעשו נגדו, שהתחיל מבלפור, שהתחיל מיאיר נתניהו, זאת הבעיה. ממש לא, זה סיגלון. כשיאיר נתניהו מסמן את המטרה, ואז הבולדוגים של נתניהו הולכים, זאת בעיה גדולה. אז יאיר בעצם הוא מטבע המדיניות. זה בסוף משפחה, כי הבאת את יאיר נתניהו. בבקשה, מתן. אני לא חושב שיאיר בכלל התייחס אליו. הוא אמר שהוא מחבר. אגב, הראשון שדיבר נגדו, אם כבר, אז זה היה ברדוגו שמאוד ביקר אותו. ואני אגיד לך משהו, אגב, מי שירד פה, מי שירד פה ברמה אישית מאוד, זה שאול מרידור. עכשיו, תשמע, אני אגיד לך שני דברים. קודם כל, אם שאול מרידור היה גבר, גבר, הוא היה במכתב הזה גם לוקח אחריות אישית. תשמע, הוא לא החליף דיסקט, הוא לא קלט את המשבר הזה, הוא עצר המון סיוע לעצמאים, ונבחרי הציבור השתגעו מזה. תשמע, הוא היה צריך לפטר אותו מזמן. עכשיו, זה גם, זה הגיוני שכששר מגיע... אי אפשר לפטר פה אנשים במגזר הציבורי. זה עוד בעיה. אי אפשר לפטר. אגב, זה זוי, כי ברגע שבא שר, הוא אמור להביא את האנשים שלו, והוא אמור להיות כוחני, ומי שלא מסכים איתו אמור לבד להתפטר. אגב, זה מה שקורה בדמוקרטיה הגדולה בעולם. גם בצבא, אבל לא רק שם. ואז כאילו בורחים לבריטניה, ששם כאילו שכבת הדיפ סטייט, היא שולטת בכלל למדינה.
אבל זה לא הגיוני, ולכן טוב שהוא יתפטר. אבל לא יצטרך גם לקחת אחריות אישית, ולהגיד, רבותיי, נכון, אני פגעתי, אני הוצאתי אנשים פה לחל"ת, ובזבזתי כספים, פגעתי במדינה, ואני הולך. בוא, נו, אנחנו גם, בוא, בשקט אנשי תקשורת, פתאום ראית דיווחים של קרן מרציאנו, שנייה אחרי לקראת מהדורה, הכל... בואו, נו, אנחנו לא... לא, אנשים שרואים בטלוויזיה לא יודעים מה שאתה יודע. בסדר, אבל אתה... ישראל כץ אומר את זה, לא צריך את זה. אתה עיתונאי, ואתה יודע לזהות מי מדליף. בוודאי, אתה רואה מפה... ואתה יודע לקרוא ידיעה ולראות... תקשיב, יש דיון קורונה, ופתאום הכתבים הכלכליים, לא הכתבים מדיניים או פוליטיים, כתבים כלכליים, מביאים את הביקורת, שיום אחר כך שמעת אותו מביקורת האוצר. נו, מה אנחנו לא מפגרים, בואו. וישראל כץ אמר את זה במפורש. ראש אגף התקציבים באוצר הדליף נגד מדיניות הממשלה, ותדרך, הוא גם דיבר עם פוליטיקאים מהשמאל, כל בן אדם אחר... לא, כשהוא היה... לא, הוא דיבר עם אוצר שלך. אז מה שאוריה, שלא פיתרו אותו לפני כן? זה השאוריה. לא, איפה, הרי איפה... הצדק אומר שפקיד שסרח או שפעל נגד, היה מקבל במקום מכתב פיתורים. במקום זה הוא הופך להיות הגיבור. אי אפשר לפטר פה. לא, אבל הוא הגיבור. אתה לא מורד את זה שלך. הוא הגיבור של האירוע, אתה לא רואה אותו. לעצור הכל, מוריה. קודם כל, יש פה שלאגר היסטרי. שיש לנו את שתי הדיבות האלה של מרידור האב ונתניהו, וזה שהילדים שלהם מתקוטטים בטוויטר. אני כל כך, כל כך נהנית מריב הנסיכים הזה, זה מרגש אותי, אפרופו התרגשויות. יש עוד כזה, אבל חוץ מזה. טלנובלה, היא עשתה את זה, טלנובלה. אבל בכל זאת, אף אחד לא זוכר את זה שכשנתניהו הודיע על הגזרות הכלכליות, ישראל כץ היה בשוק והיה מזועזע, ואחר כך כשהוא מוריד את זה לפקידים, אז הוא אומר, תעשו מה שאני אומר לכם. אי אפשר להתעלם משיקול הדעת של הפקידים. הם לא פקידים, הם אנשי מקצוע, ועם אנשי המקצוע, אף אחד לא סופר את מה שאנשי המקצוע אומרים, אז באמת אולי לא צריך את אנשי המקצוע. לא צריך את אנשי המקצוע, אז בואו לא נמנה אותם ולא נשלם להם את המשכורות האלה. אבל השר צריך לבוא עם האנשים שלו, אם ברגע שהפקיד משרת הציבור, לא הבאת את האנשים שלך. ישראל כץ בעצמו לא סגור על המדיניות של נתניהו. ומה ששלי זמר עם ההדלפות. גם את צודקת, אבל בסוף כשיש שר והוא רוצה לקדם מדיניות, הוא לא יכול לעבוד עם פקיד לעומתי. נכון, אבל אם השר בעצמו לא סגור על המדיניות של נתניהו, וברור שיש בעיה עם המדיניות הכלכלית של נתניהו, בטח שיש לו מדיניות. בשעת הקורונה. אתה יכול לבקר אותה, אין בעיה. מי צייץ? בשיחות. מי צייץ? אהוד עמיתון, ידידנו, מגיע לפגישה בפלורנטין, חוטף יריקה לכיווני, הוא עם כיפה, יריקה בציונית הדתית, חוטף יריקה לכיווני וצעקה, תלך מפה מתנחל, מצד אחד 10 דקות על הזיהוי, 10 נקודות, סליחה, על הזיהוי, מצד שני, אם זה היה קורה לתל אביבית ביצר, זה היה פותח מעט. בחיית. אוי, מי מאיתנו לא חצה את זה? הציוץ הזה, אתה עכשיו עושה אייטם בפטריוטים. כן? תקשיב רגע. בוודאי, בוודאי. בתל אביב יש, אני לא יודע מה הסיפור הזה. אני אסביר לך בדיוק. לא, אין לתאר. בתל אביב, בתל אביב. יורקים לכיוון בן אדם בגלל שיש לו משהו על הראש, ואתה אומר לי שאני צריך לשתוק על זה? אז בוא אני אגיד לך את הדבר. קודם כל, במקרה אחותי צילמה סרט בתקוע. מאוד אוהד אגב, סרט שנקרא מתנחלת, מזמין את הצופים לצפות בו. ירקו עליו כי יש לו כיפה. ברגע שהיא נכנסה לתקוע, היא מלווה את זה במצלמה, כך מתחיל הסרט. כללות, לכימי פה, כל הדברים האלה. אז בואו, ותקוע, כן? לא, לא, לא. גם איזה קריירה, אתה אומר. תקוע. אז בואו נתחיל מזה. דבר שני, לגבי תל אביב. בתל אביב יש ישיבות של ארמוריה בתוך תל אביב. יש את חברנו ריקלין שגר שם, יש הרבה מאוד אנשים עם כיפות, אף אחד לא אומר אין שום מילה, שום דבר. להתחיל להגיד עכשיו על ציוץ אחד, להתחיל בגלל זה להפוך את תל אביב לאיזה מקום, לא מקבל, איזה שטויות. זה לא נכון אגב, תראה, תל אביב היא נישתית מאוד, פלורנטין היא נישה, אוקיי? ועכשיו אם מישהו, דווקא אתה הומני, כן? צריך לבוא ולהגיד, רבותיי, חצו פה את הגבול, עדיין כיפה ירקו עליו. כמו שבדרום תל אביב... ברור שזה, גור חינת זה, מה שנקרא. לא, זה לא שזה ברור. אני הייתי ילדה שגדלה בתל אביב, אני גדלתי ליד כיכר, בין כיכר המדינה לכיכר רבין. אני כילדה עם חצאית בתקופת רצח רבין, חטפתי יריקות וחטפתי מכות. עד היום כשאני עובדת בתל אביב ואני אומרת שאני מאפרת, אני חוטפת מבטים דוחים ומגילים. אני יכולה להגיד לך שפלסטינים שנכנסים לאפרת מקבלים יחס יפה ושוויוני שלא דומה לשום דבר אחר.
ברור שאם תל אביבית הייתה מגיעה ליצהר, זה לא היחס שהיא הייתה מקבלת, והלוואי שתל אביבית תגיע ליצהר. אני אומר סיפור על אחותי. והלוואי כעיתונאי. היא באה לעשות סרט יהודי, אגב, ששוב, סרט בסופו של דבר. והלוואי שתל אביבית תגיע ליצהר. לא, אבל נראה לך שחילוני או חילונית מגיעים לתקוע, אז יורקים עליהם. והלוואי שתל אביבית תגיע ליצהר. יקירי, אני אומר שוב, לתל אביב מגיעים כל הזמן, אתה גר בתל אביב, אני גר בתל אביב, שנינו הגענו לתל אביב, לא יורקים על אף אחד. יקרה מקרה מכוער, מחורבן, ככל שהוא יהיה. אז למה אתה מגן על המקרה הזה? זה להפוך את זה ככה, להתחיל להוציא דיבת הארץ רעה. זה מה שאתה עושה פה? כן, אתה מקטין. שלזינגר יהודה. אני הבנתי מה הוא אומר, הוא לא מגן על המקרה, הוא מגן שעושים עניין מכל איזשהו... סליחה, בן אדם מצייץ, לא נעדד אותו. אתה יודע מה יותר קריטי מהדברים האלה? תנסה שחרדי לא יעבור רק בתל אביב, שחרדי ילך לסופר ברמת גן, היום עם הקורונה. אתם יודעים מה זה הדבר הזה? אומרים לו, תתרחק מזה עם מסכות, אפילו... חרדי עולה היום לאוטובוס, אני שומע מחברים. חבר'ה, יש לנו את הוידאו מההפגנה עם החרדי והחילוני שמדברים. זה מטורף! אני רוצה לדבר לא על העניין הזה. אבל הוא יכול להשתמש בזה. חוסר הסובלנות, שמים גדרות לעירייה בני ברק. תגיד, כלפי ערבים זה גם אכפת לך? כלפי ערבים יש להם מספיק דוברים היום בתקשורת שיעשו... אבל תקשיב מה אתה אומר, ציבורי. אני נגד אפליה ויחס מכובן לכל אחד ואחת בישראל. אני נגד אפליה ויחס מכובן. אגב, אפשר להשתמש בזה. פלוס מוסיף לזה שעל מקרים כאלה המון המון שמאלנים באמת מגינים כמו שצריך, אבל הנושא הזה של חרדים למשל, זה עובר לנו מתחת... זה לא נכון, זה לא עובר באף מקום, ואני הוכחתי לדבר במלציוצים. הבנו את העניין. אנחנו המגינים הכי גדולים של החרדים. נכון, אז לא לדבר על זה. אז ירקו על בן אדם, אז למה להחתים? בכלל, דקרו בן אדם, למה לדווח על זה? דקרו, זה לא... גועל נפש, מי שאורק על בן אדם, גועל נפש ברור. פרסומות בבקשה, חוזרים אחרי זה, שלום, ביי לתמוך, ביי. היי, אנחנו הפטריוטים מ-9 עד 10, תודה שחזרתם אלינו. אפרופו הוויכוח שהיה פה מקודם, ושלזינגר בכה וביקה והילל והיה גלמוד ומסכן ועצוב על היחס לחרדים, אתם חייבים לראות קטע מבלפור, שחרדי וחילוני מדברים, המשטרה עוצרת את החרדי, כי הוא שניהם בלי מסכה, המשטרה קוראת לחרדי, תראו את זה. שלזת המתחילה שלך. מה? יש שלוש אותיות אלה בסוף של המבצעים, זה משל? נו מה, באמת, מה, צריך עוד משהו יותר מזה? עזבו את זה, לפני יומיים היה את הסרטון הזה של החרדי ששוטר מרביץ לו בבית שמש. בא, דוחף אותו ככה בברוטליות, בום! דממה. בלי, דממה! ובאלפור, וואי, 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 וואי. אתה שם לב אבל שאחד היה עם הגב אל השוטר, אז השוטר לא ראה שהוא בלי. כבר אי אפשר לדבר, אי אפשר כבר להכיל את הבלתי נסבל של הדבר הזה. אתה לא יכול להשתמש במילים יותר חריפות מהאפליה המגעילה הזאת. זה באמת, זה עצוב לי ברמה האישית, שמתייחסים לציבור שלם כאחרוני הפח זבל שיש. אם זה היה ערבי, אגב, כולם היו צועקים. עזוב, אני לא רוצה ללכת לדיון. די כבר, מחפשים כל הזמן על זה, אם זה היה המשטרה הזאת. בוא, יש פה, יש מדרש. עזוב, נו, אתה רואה שאתה מדליק אותו, כי עכשיו הוא יגן על הערבים. אחרי זה חרדים. סליחה שאמרתי ערבים. לא צריך, כי זה לוקח את הדיון לערבים. לא אומר ערבים, תחכו את זה מהסרט. צריך איזה, בסוף, זאת מדינה באמת לחרדים. יש כל כך הרבה חרדים שאומרים, אנחנו לא יכולים לגור פה, בחיי אני מבין אותם. טוב, יאללה, בואו נמשיך. אנחנו מקים בהם מדי לילה. אני לא יכול להגיד לך לגבי אתמול בלילה, דעתי כן הייתה תגובה, אבל יכול להיות שהומים אוגרים, גם יכול להיות. אבל זה לא, אתה לא מחויב לפעול לפי השעון שלהם. לנו יש שעון שלנו, שיקולים שלנו, אבל פגענו בהם. גרענו להם יכולות כל הזמן, ויכולות גדולות וחשובות. אדוני ראש הממשלה, לא הייתה תגובה אתמול בלילה. היו 25 שריפות, תגובה לא הייתה. עכשיו, בסדר, אתה אומר שיקולים אחרים, יש שלום עם אבו דאבי, יש מטוס, לא רוצים איזה... בסוף הוא ראש ממשלה, לא, חבר'ה, אנחנו... אם זה היה מהשמאל, היינו הורגים אותו, ואם זה ביבי, אז אנחנו אומרים, אוקיי, ראש הממשלה אמר. מה, אתה... לא בסדר, מה שאמרת אגב בכלל. תראה, זה בלבל, איך לא עשו אותך? כן, כן, לא, מי זה? לא הבין, אתה גם לא הבנת למה שאמרת. רק שנייה, אם זה היה השמאל, לא היינו הורגים אותו?
גם ככה זה לא בסדר, אבל לא אוהב שיש במילה להרוג, אבל זה באמת לא בסדר מכל בחינה. אגב, זאת הסיבה שישבתי פה חמוץ, כשהתחילו לדבר על השלום עם האמירויות, כי אמרתי, מסתכלים החוצה ולא קולטים מה קורה בפנים, ואז דיברתי גם על הנגב עם התנועה האסלאמית והגליל, ומה שקורה בעזה. עכשיו, מה שקורה בעזה תמיד מפחיד אותי, למה? כי אנחנו מקריבים, הקרבנו ילד. בסוף ילד יהרג מבלון, הוא ימות, ואז נצא למבצע, ואז נגבה את המחיר. זה מה הדבר הנורא פה. מוריה. וזה דבר עוד יותר נורא ועוד יותר מדאיג, בגלל שגם נתניהו יודע, אם הוא רגע אחד יעצור ויתרכז מה שקורה בעזה, הוא יודע שמי שיהיה אחראי על המבצע זה בני גנץ. בני גנץ, שר הביטחון, לא הוא עוד יותר מלחיץ. זה לא מפחיד. וזה עוד יותר מדאיג. אגב, אי אפשר להתאמם. בעזה אנשים מאוד סובלים. אם אנחנו מכילים את השריפה הזו, זה יהיה הרבה יותר גרוע. מכירים את שיר משמר הגבול, אגב? שיר משמר הגבול, יש לו פזמון מרתק. הפזמון שלו אומר, לבל תוחז האש שולי שדנו. אוקיי? ברגע שאתם נותנים לאש לאחוז את שולי שדנו, אנחנו כבר מודיעים שאנחנו מוכנים... לא, רק נגד הבנונים. רק הבת של שלום בלבור יכולה להגיד את שיר משמר הגבול. להגיד ש... אני מרשה לערב משפחה, אין לי בעיה עם זה. אין לי בעיה עם זה. אתם הולכים רחוק. והפזמון הישן הזה של שיר משמר הגבול יודע שאם אנחנו עוצרים את האש כשהיא נוגעת בשולי שדנו, יש לנו סיכוי לנצח. ואם אנחנו נותנים לה לאכול את השדה, אכלנו אותה ואנחנו בדרך הבטוחה למבצע צבאי, שבו אנחנו באמת נגבה קורבנות. להגיד שבנימין נתניהו הולך למבצע בגלל שהקרדיט ילך לבני גנץ, כי הוא שר ביטחון. לא, זה לא אמרתי. זה לא שם. המצב עוד יותר גרוע, כי אם בני גנץ ינהל את המבצע, מצבנו יהיה קלוקל. בטח, ברור. אז אני חוזר בי בעניין הזה, ועדיין אני אומר לכם, עם נאום הקלניות שמפייס. עם כל הכבוד שבעניין, בסוף, עם כל הכאב הענק על מה שנשרף, בסוף, יש פה גם שיקולים שעוד פעם, מעבר לפלוריסנטים שאנחנו יושבים פה, הבנת על מה אני מדבר איתך? לא, אתה לא תבעיר את עזה בגלל שנשרפות פה כמה דונמיות. לא, מתן, לא. וזה הסיפור. אני יודע שזאת אמירה קשה וכואב על כל דונם שנשרף, אבל אתה לא, כנראה לא הולך להסלים פה על... תראה, יש פה מה שיהודה אומר, את כל הזה, יש שיקולים ביטחוניים, זה הכל. האמת של נתניהו, שהוא נמצא כל הזמן בדיאלוג עם החמאס, ורוקדים ריקוד כזה של אנחנו צריכים, הדרך שלהם למשא ומתן... בוא, דיאלוג עם החמאס. דיאלוג עמוק עם החמאס, כולל כסף. לא, אבל אתה רוצה שתי עוקדות בפנים בגלל שאתה כסף, אגב. תראה, של נתניהו, הוא אפילו, יש בו היגיון. כי מה נתניהו? נתניהו לא מוכן לשלם בגדה המערבית / יהודה ושומרון, ולכן הוא חייב לשמר את השלטון של חמאס בעזה. על מנת לעשות את זה, הוא עושה איתם דיאלוג, וזה חלק מהדיאלוג. אתה רוצה משפט לסיום? אני מציע להגיד דבר כזה. קודם כל, זה ברור שהתושבים בעזה חוטפים בראש מצהל, כן? יש ארבע שעות מחר אז ילדימה. יפה, הלאה. וצריך עוד הרבה יותר. אני חושב שאם היינו נותנים מכה אחת חזקה, יכול להיות שגם התנאים שלהם היו נהיים יותר טוב. בסדר, נתנו כבר 10 מכות, בסדר. בסוף זה עוד אחת, כמו שצריך, אולי זה מכת בחורות. שמעת את שלזינגר. אני מסכים עם שלזינגר, מה אני יכול לעשות? בוא נמשיך, בוא נמשיך. תודה רבה לכם. שלום, אנו חברי פורום בוחרים בחיים מוכזבים לשמוע היום ששר הביטחון גנץ הקפיא בפעם השלישית את הצו שנועד למנוע העברת כספים מבנקים למחבלים ישראלים. דבר אשר עצר הזרמות כספים, והקפאת הצו הזאת חידשה את הזרמת הכספים למחבלים ישראלים. לא ייתכן שממשלת ישראל, מערכת הביטחון, תאפשר הזרמת כספים למחבלים, בין אם מחבלים ישראלים ובין אם זה מחבלים פלסטינאים. אנו קוראים למערכת הביטחון להתעשת וללחם בטרור ביתר חורמה. תודה. טוב, קוקי הוא כמובן אבא של רון זכרו לברכה, השם יקום דמו שנרצח בפיגוע. ומתן, אתה פה הימין הארדקור שלנו, תן לנו את ה... זה לא קשור לימין ושמאל, זה קשור לחברה שהיא חפצת חיים. בסדר, ופה השר לביטחון פנים, שר הביטחון, נותן כסף לטרור. הוא נותן רוח גבית לטרור. אגב, חבל, כי דווקא את זה בנט ניסה לעצור. ואז הרסו לו. ומה שקורה זה שיותר מחבלים אומרים, יאללה, אפשר. גנץ ונתניהו יחדיו, החברים. גנץ. מה, הכל גנץ? יש לכם עכשיו גוף חדש? לא, גם נתניהו, זה מה שזה. גנץ הוא שר הביטחון, פיקל מה שעשה קודם. נתניהו היה ראש ממשלה גם כשבנט היה גם שר ביטחון. אז אתה לא יכול לבוא אליו בטענות. מי ששינה את זה זה בני גנץ. בני גנץ טועה. זה השמאל, שמאל חלש. חלש מאוד. באמת. שרק יביא יותר מלחמות ודם. אני רוצה להביא את הסיפור הזה. יש פה ראש ממשלה. כנראה שראש ממשלה, שוב, באותה גישה שיהודה אמר קודם,
מבין מה נכון ומה, איך מונעים הדלקה של השטח, והוא זה שמאפשר את הדבר הזה. אבל גם משפח בגלל זה. הוא גורש. מה אתה חושב על זה עקרונית? מה אתה חושב על זה עקרונית? אני... על הכסף שהם משלמים. למשל, תראה, היה פיגוע עכשיו, נרצח חסיד בפתח תקווה. שי אוחיון. כן, אוחיון. אני חושב... עכשיו, ההוא קיבל פנסיה תקציבית. ההוא קיבל, הרוצח, קיבל פנסיה תקציבית מהרשות. אני מתעב טרור, ואני חושב של... בסדר, גם אני מתנגד לאלימות בכל סוג שהוא. אבל אני הייתי רוצה שלהפסיק לשלוט בהם, ושלא נתעסק בדברים שלהם. וזאת אפשר ללמוד את הדבר הזה, נכון? כל דבר הגיבוש הגיבוש. כי עם כל הכבוד, אנחנו לא צריכים לקבוע להם מה הם עושים באופן אמיתי. באופן אמיתי הם צריכים לייצר לעצמם את ה... אני אגיד לך את הטעות שלך. לא, אבל אפשר אולי להפעיל בנוכים, כשלא תהיה מוטיבציה... עמותת חוננו שקשורה אליו גם תומכת למשפחות טרור, אז מה? שלא תהיה מוטיבציה, אתה לא מבין שיש פה מוטיבציה לבן אדם לקבל משכורת כל החיים, שהוא רוצח יהודי ומקבל משכורת? אין ספק שזה דבר מחורבן... סליחה, אני אומר פה בערוץ 20. דבר רע מאוד שאסור לעשות אותו, ודבר שבטח לא צריך לתת לו גיבוי. יחד עם זאת, מכיוון אתה צריך להחליט האם הרשות הפלסטינית היא אוטונומית או לא אוטונומית, זה הכל. אתה כל הזמן אומר שאתה איש של שלום. תשמע, שלום עושים אויבים מובסים. כשאתה נותן תקווה... מה? שלום? לא, שלום עושים בין תדיש את הכבוד הדדי. רק עם אויב שהוצאת ממנו, הוצאת לו את הנשמה, בלי יום כיפור, הוצאת לו את התקווה לחסל אותך. לא יכול אנחנו לעשות שלום עם ה... אתה רוצה לתת פרס לרוצח? למחבלים יהיה תקווה לחסל אותך? לא, אני נגד הדבר הזה, ברור שאני נגד הדבר הזה. נו, אז אתה נגד לשלם מסכורות לרוצחים? ברור, זה לא ישראל משלמת. זה לא ישראל משלמת, זה הרשות הפלסטינית. ישראל מעבירה את הכסף הזה שזה חורבן בפני עצמו. ישראל מעבירה מיסים שהיא לוקחת. מי צייץ? טוב, מרב מיכאלי צייצת על ציוץ של צרכי דאבוש. בואו נתחיל מהציוץ של דאבוש. רבת היי, חניכה מצטיינת שנפלה מקורס הטייס שנה אחרי שהתגייסה, פנתה לרמטכ"ל כוכבי בדרישה שיאפשר לה להתמיין לסיירת מטכ"ל, כמו שמאפשרים לכל 17 הגברים שנפלו יחד איתה מהקורס, ולא רק לתפקידי פקידות. מדובר באפליה קיצונית ופסילה על רקע מגדרי בלבד. אם לא תקבל ביון, צפויה לפנות לבג"ץ. אוקיי. ומרב מיכאלי אומרת צודקת, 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 וכו' וכו' וכו'. כן. אוקיי, אני מבקשת, כדי להכריע בסוגיה הזאת, לדעת האם אותה אחת, אותה רבת ה' שמתמיינת, תצטרך לעמוד בסרגל מאמץ זהה לאותם סרגלי מאמץ של 17 הבחורים המתמיינים, או שיהיה לה סרגל מאמץ אחר, שיהיה לה קיר טיפוס יותר נמוך, שיהיה לה בחנים אחרים, אם היא עומדת בדיוק באותם נתוני כושר. אז פנן, שתלך לסיירת מטכ"ל, אבל אם משנים, אז זה לא רלוונטי. אני, ברור שכל ההסללה הצבאית של נשים לפקידות וגברים ללוחמים, כאילו כדבר המוביל, זה דבר לא בסדר. אחת שהגיעה לכאלה מיונים בטייס, צריכה להגיע לתפקיד משמעותי בצבא. אבל יש הבדלים פיזיולוגיים. ויש הבדלים פיזיולוגיים, ושדה הקרב שלנו היום הוא שדה קרב שהרבה ממנו הוא לא פיזיולוגי. אבל לא אומר שהם לא יהיו בסייבר. 100%. אני לא יודע גם בסיירת מטכ"ל, כן או לא, צריך למצוא קריטריונים. והאם, אם יש נשים בצבאות אחרים, כולל צבא ארצות הברית, שהוא צבא שנלחם, יש מחקרים אומרים שזה נכשל שם, השילוב המגדרי. עובדה שזה ממשיך. אבל אני אומר לך מחקרים, מדינה כמו ישראל, ואפילו מדינה כמו ישראל, אגב, אני בעד בכלל צמצום השירות הצבאי לשירות זמן קצר לגברים ונשים כאחד. כל עוד השירות הצבאי הוא כל כך דומיננטי באיך שהחברה שלנו נראית. אגב, מה שאמרת על החרדים, חלק מהדבר הזה, מי שלא משרת בתחתית הסולם, אז נשים צריכות לקבל אגב, כמה שיותר ביטוי גם שם. אנחנו עוד פעם קצת מפספסים את הסיפור. כי למשל, את מוריה צודקת, אם ירדן ג'רבי עומדת בקריטריונים של סיירת מטכ"ל, שירדן ג'רבי תלך לסיירת מטכ"ל, זה מצוין. אבל יש פה סיפור הרבה יותר עמוק. זה המאבק היותר גדול מהסיפור הזה של... היום כל דבר הוא מגדר, ואי אפשר להגיד כל דבר, ופוליטיקלי קורקט סביב המעמדות ככה נורא קשה לנהל איזשהו דיון מושכל, אם אתה תגיד... אבל ככה אמרו גם על אליס מילר, והנה עכשיו יש טייסות ויש נווטות, מה רע בזה? אני אגיד לך, תראה, קודם כל... אליס מילר לא הגיע לשלוש. היא לא, אבל היא סללה את הדרך. רגע, חבר'ה. ככה אתה מגיע למקום שבו אתה מוריד להם את הקיר כדי שה... לא, זה מעבר לזה. מה הרע שיש היום? טוב, חבר'ה, די, אתם צועקים. אני לא יכול ככה, השיעור נגמר, תוציאו מחברות, תוציאו דפים, בוחן פתע אחרי הפרסומות. טוב, אנחנו הפטריוטים ב-9 עד 10, תודה שחזרתם אלינו. היה צריך להיות לנו אייטם על הר הבית שמצאו שם איזה נפער פתח ומכילה, ואנחנו לא יודעים, לא ברור ארון הברית, מה קורה איתו. אז זה חשוב לנו, אנחנו נעשה אותו מחר, כי אנחנו לא הספקנו, בסדר? סבבה, סבבה. אז עכשיו הגיע הזמן לתקתק, הנה.
אנשי מתפקרמים צריכים להיות אנרכיסטים כמו המפגינים בבלפור, או משוגעים כמו הברסלבים האלה, כי אם הם ימשיכו להיות ילדי כפות, הם לא יצליחו להמשיך לגור במתפקרמים. במדינה הזאת מעריכים מתנחלים, אבל רק שהם סותמים את הפה, ואולי הגיע הזמן שיפחדו מהם. כי אף אחד לא אוהב את אנשי חן אל האחמר, אבל אף אחד גם לא רוצה להתעסק איתם. כולם מעריצים את אנשי ההתיישבות שמסתערים קדימה בצהל ובהייטק, אבל כולם גם יודעים שכשדופקים אותה הם סותמים, הגיע הזמן לשנות את המשוואה, המדינה צריכה מתנחלים פחות סובלים, יותר מצליחים ומאושרים. טוב, מחר מתחילה שנת הלימודים, ברכות לתלמידים המתחילים, וזה בדיוק הזמן להזכיר שחינוך לא עושים בבית ספר, חינוך עושים בבית. אפרופו כל המקרים המזעזעים מהאונס מאלת והדברים האלה, מה שבאמת חשוב לתת לילדים זה סל ערכים שמביא אותו בעיקר מהבית. בהצלחה לכולם. ברכות לעיריית ירושלים, ברכות לניר ברקת שהיה אז ראש העיר, ומאז, וברכות לכל מיני ארגוני ימין שביחד הוצאנו את גלריית ברבור מהמתנס של העירייה, ועכשיו יהיה שם גן ילדים, איזה כיף. אתם רואים? יודעים לעבוד, יודעים ללחוץ, וברוך השם, עוד הרבה לפנינו. אני רוצה רגע להפסיק את הימין ושמאל וללכת על מה שחשוב לכולנו, נושא הטיפול בקורונה. אתמול התפרסם מחקר של, או לפני כמה ימים, של MIT ואוקספורד על כל הנושא של הריחוק החברתי וכל הדברים, ומסתבר הרבה מהדברים שאנחנו נוהגים בהם, פשוט אנכרוניסטים, שיעורים שלמדנו במאה ה-19 לא רלוונטיים לקורונה. הטיפול בקורונה חייב להיות רציונלי, הוא חייב להיות מדעי, וצריך לעשות את זה, ואני קורא לממשלת ישראל וקבינט הקורונה לאמץ מודל שהוא רציונלי והגיוני. זהו, זה תם הטקס, רבותיי, תודה שהייתם איתנו. תודה למתן פלג, למוריה קול, ליהודה שטזינגר ולאורי זקי. תודה לכם שם בבית, אנחנו בעזרת השם נהיה פה גם אחר בשעה 9, עד אז תמשיכו להיות אחלה, אוהבים אתכם. ביי, להתראות אחרינו בועז גולן עם האולפן פתוח, לא לשכוח. מאוד מרגש. מרגש? דקל, מה עם דקל? אוהב דקל. מספר אחת בימים.